מצטערת. מה זה, צינגלה? השתגעת. אתה יודע מתי פעם אחרונה נגעתי בצינגלה? אני עלולה לראות חייזרים. אל תדאגי, זה צינגלה גריאטרי. למה את לא עונה? אולי זה משהו חשוב? מהעבודה. כל הזמן מטרידים אותי, זה... אז תסגרי אותו. אתה יודע מה? אולי באמת אני אסגור, אני... אסגור. אולי אני... אני אענה לרגע, אוקיי? דקה, אני... הלו. אני מתנצלת, אני צריכה ללכת, אני... מה קרה? מהעבודה, לא משהו... הכל בסדר? היה לי כיף, נהניתי. סליחה, אני מוכרחה ללכת. אולי אני יכול לעזור? אני לא רואה כלום. הנה, נו, מה את עושה צחוק? נשבעת לך שאני לא רואה שום נקודה אדומה. קשה לי לראות בלי משקפיים. כואב לך? אתה רוצה שאני אקח אותך למוקד? אני אהיה בסדר. דניאל, למה שמישהו ירצה סתם לדקור אותך עם מזרק? או להזריק לך משהו? אני יודע, לא חסר פה משוגעים. סתם שמישהו ירצה לדקור אותך? זה נשמע לך הגיוני? ראיתי את גילקו. מי זה גילקו? גילמן. שהייתי ביחידה, נו, את לא זוכרת? רוני גילמן? כן. דניאל, שנינו היינו בהלוויה של רוני. אמא. אמא, צריך לקום. אמא, צריך לקום, הכנתי לך קפה. מה קרה? שום דבר. אני צריך פשוט שתשים פילים בפיתוח. מה? אותך הם לא מכירים. רוצה להיפטר ממני, אה? איך אתה מדבר? אני רק רוצה שיהיה לך יותר טוב. אז תני לי את התמונות. זה רק פגישה. אני לא הולך שום פסיכיאטר, מה עסוקה לגמרי? במצב ש...
מופעלים עליי כל מיני לחצים, זה לא צחוק. אני לא מבינה. את חייבת לסמוך עליי, את חייבת. תתאפס על עצמך כבר, אתה לא במצב טוב. דניאל אומר שהוא כן לוקח את התרופות. האמנת לו. תראי, אני נוטה להאמין למה שאת אומרת, אבל מצד שני, הוא נראה טוב, הוא נראה מאוזן. החלפת לו מהקלוזפין לזיפרסידון, אז הוא הפסיק לקחת. כמה זמן הוא לא לוקח? חודשיים וחצי בערך. אני רק רוצה שהוא יפסיק לסבול. את חושבת שהוא מהווה סיכון כלשהו? אני לא יודעת.